ואז היא אמרה לי לא לישון בלילה בבית, לא לישון. לקחתי את עצמי, הלכתי כיפה שהיא אמרה לי, וככה אנחנו אותו לילה הלכנו לחנות של סיגריות ובולים. הוא אדם נכה שהוא ביד ושם, יש לו, היא דאגה שבאמת הגיע לו שיהיה נכון. אני ועוד אחד ועוד אחד היינו ככה, אנג'לה, אדלה, אני, אסתר עובדיה, חמש בנות, ואחר כך הצטרפו אלינו עוד שניים. שניים? הצטרפו, אבל מה? היה מסוכה מאוד. המקום שבו היינו זה 2 מטר מהמטה המשטרה. והם היו באים אליו לדבר, לא השוטרים, אלא הבלשים. היו באים, היי, מה שלומך וזה, ואנחנו בפנים. יום אחד על הבוקר הוא היה בא מוקדם לתת לנו קצת לחם. מה שאפשר היה לגרד לא היה. מאיפה הוא היה מביא, איך זה או איזה לחם אחד. ככה היינו מחלקים בינינו וקצת מים. צריך אוויר. לא היה אוויר, זה היה מין פסש כזה של דלת, זה כמו מחסן. ולמטה, ברצפה, אפשר היה לרדת עוד למטה. שם היינו עושים את הצרכים. וחמישה איש, שישה איש לעשות את זה, וככה ישבנו. לפנים, בוקר אחד. בוקר טוב, מה זה אומר הריח את זה אצלך? כאילו אתה מחזיק פה יהודים. בלי לדעת. שבאמת זה קיים, כאילו פגע, ואנחנו עשינו חור קטן ככה בזה, הוא בא בדלת לראות מי זה, הוא בא, רצה לפתוח את הדלת, והוא היה עם קביים, היה נכה, נתן מכה עם הקביים שלו בדלת, אומר, מה יש לך לחטט אצלי? הוא אומר, זה לא עסק וזה, לא, לא רציתי לפגוע בך וזה, סתם רציתי לראות. אמרתי לך רשות לעשות את זה. איכשהו הלך, אנחנו מיד אמרנו, אתה הולך לזה וזה, אנג'לה, יש הקשר. ואתה הולך, זה אנחנו, או שתביאו לנו איזה רימון, שנפוצץ את עצמנו פה יחד עם, עם זה, או שאתם מוציאים אותנו מפה מיד. וכך זה היה. אומר, תתכוננו בערב, אתם יוצאים מפה.